מוריי ורבותיי, אני חייב להקדים שאני לא ראוי לדבר בפני האברכים התלמידי חכמים המיוחדים שיש בכולל הזה, וחזקה עליי בקשתו של ראש הכולל הגאון הרב אליהו בחבוד, שיחיה לו ימים טובים וארוכים, שאני צריך לתת לו גם כן הכרת הטוב בשביל שהבן שלי כאן יושב ולומד ומתעלה. אז בכל זאת, כיוון שאני קצת מכיר את המשפחה, אז נעתרתי לבקשתו. אני אומר איזה רעיון כדי להיכנס לנושא. כפי שהזכירו כאן, אנחנו נמצאים במלאת 30 לפטירתו של היקר והנעלה, איש מורם מעם במעשים טובים, יוסף ספרא, זיכרונו לברכה, עליו השלום. יש בפרשה שקראנו, יעקב אבינו נותן ברכות לבנים, והוא משתמש בכל מיני שמות של בעלי חיים. גור אריה יהודה, לוי, נחש, זאב, בנימין זאב יטרף, עידן נחש עלי דרך, שפיפון עלי אורח, וזה קצת פלא. יששכר חמור גרם. אדם שיבוא היום יגיד אתה נחש, זאב, יש אחינו קוראים לילדים שלהם זאב, יש, אבל בכל זאת. ראיתי רעיון נפלא של הרב אביגדור מילר, זכר צדיק לברכה. הוא אומר, אם היינו שואלים את הקדוש ברוך הוא איזה אנשים אתה רוצה בעולם, אז אולי היינו חושבים אנשים שקטים, נוחים, לא נלחמים, אוהבים את השקט. לא בטוח שזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. לפעמים הקדוש ברוך הוא רוצה אנשים שיודעים להילחם, שיש להם יוזמה, יש להם עוצמות, יש להם דרישות מעצמם ומאחרים. הוא רוצה אנשים שיודעים, כשמגיע רגע מסוים, יודעים לעמוד על שלהם, להילחם בכל הכוח. זה מה שיעקב אבינו רצה, לתת מסר לבנים שלו, שנכון, צריך להיות ענב, שפל ברך, שפל רוח, שאיף העיל, שאיף נפיק, אבל לפעמים צריך לעמוד על הרגליים. לפעמים צריך להילחם כמו אריה, להילחם כמו נחש, כמו זאב. לא סתם אמרו חז"ל, ועז כנמר, קר כנשר, רץ כצבי, וגיבור כארי לעשות רצון אביך שבשמיים. לפעמים צריכים את העוצמה הזאת, את העזות דקדושה. למה אני מזכיר את זה? המנוח, הוא עשה הרבה דברים להציל את היהדות באופן יוצא מן הכלל. מלבד הצדקות שאנשים יותר מכירים אותו בצדקות, במעשים טובים, הלב המיוחד שהיה בו, אבל הוא היה נלחם למען היהדות. לא רק נלחם בגופו, בממונו, בנפשו. היה אכפת לו מהיהדות של עם ישראל. יש הרבה אנשים שיש להם הרבה כסף בעולם, אבל הם יושבים בשקט. אם מישהו יבוא יבקש מהם, בסדר, לפעמים כן, לפעמים לא. אבל יוסף עליו השלום היה מהיוזמים, מהנלחמים לחשוב איך להציל את עם ישראל מההתבוללות, איך להציל את עם ישראל מהטמיעה בין הגויים.
ובשביל זה הוא היה פותח בתי כנסת, היה עוזר לבתי כנסת. יש הרבה אנשים שיש להם, לא חסר להם כסף, אבל הם ידאגו רק לפרויקטים שלהם. אני יש לי פרויקט, הכסף הולך לפרויקט שלי. אבל הוא יש לו גם כן פרויקט חשוב, להציל את עם ישראל. זה לא שלי, זה שלו. אצלו לא היה כזה דבר. הוא היה נותן את המקסימום, אני לא יודע כמה, אני לא מנהל החשבונות, אבל הוא נותן הון תועפות בשביל הפרויקטים של עצמו, ונותן הון תועפות בשביל פרויקטים של אחרים. אם זה בתי כנסת, אם זה בתי ספר, אם זה מוסדות חינוך, אם זה מקומות של יהודים, כדי להציל את עם ישראל בגוף ובנפש. בזמנו, בברזיל, היה בית הכנסת, שהיה בית כנסת המרכזי של החלבים, קראו לו בית יעקב בבלה סינטרה. ולאט לאט אנשים התמעטו, עברו לשכונה אחרת. בשכונה השנייה, כבר אנשים היו במקום שצריכים בית כנסת. ישר לקח את היוזמה, בנה בית כנסת על חשבונו, אמר עכשיו אין זמן. בזמנו אני חושב דיברו שעלה 13 מיליון דולר. בנה את כל הבית כנסת על חשבונו, פאר והדר. ויחד עם זה, היה לו כבוד לתלמידי חכמים עצום. כשהוא בנה את בית הכנסת, וגמר אותו אחרי שהשקיע את כל מה שצריך להשקיע, קרא לרב, אחד מהרבנים של הקהילה בזמנו, זה היה הרב שחוט שרם, זכר צדיק לברכה. הכניס אותו ראשון לבית כנסת, אמר לו עכשיו תסתכל. אם יש איזה משהו שצריך לתקן, תגיד לי אני עכשיו מתקן. הכל כבר גמור, הכל פאר והדר. אמר לו הרב, זה משהו פלא. באמת בית כנסת מפוארת. אבל יש עניין שיהיה חלון, שרואים את השמיים מהבית כנסת. מה אין בעיה? עכשיו יעשו את החלון. מבחינת בדיחותית, שם לא עושים בתי כנסת עם הרבה חלונות כדי שלא יהיה סכנה ליהודים. אז הוא סידר איזה מקום שיהיה פתח לשמיים בעקבות הבקשה של הרב. אבל הוא היה מוכן להשקיע. עשה בית ספר. היו בתי ספר. יש בתי ספר מאוד חרדים, ויש בתי ספר מאוד מאוד חילוניים. אבל יש גם כן בתי ספר של גויים. והרבה יהודים בעוונות הרבים, שלא מבינים את הערך של היהדות, היו שולחים את הבנים שלהם לבתי ספר של גויים. מאות, אלפים. והוא הבין את המצב, פתח בית ספר. עם כל הלוקסוס. עם כל הלוקסוס. והרבה הרבה הרבה ניצלו מהמקומות של הגויים. הרבה הרבה. וכמובן ניצלו גם כן בתי ספר שאין בהם שום תורה ושום דת ושום יהדות. באו לבית ספר שם. שם יש תפילות, יש רבנים, יש תלמידי חכמים. נכון, יש מקומות עוד יותר חזקים. אבל זה הציל את כל אלה שהיו מעבר לגדר. ונלחם גם בקהילה שלו, בית יעקב, וגם בבית ספר, שרק מישהו 100% יהודי ייכנס לבית הכנסת, לבית הספר. אדם שהוא עשה גיור, לא עשה גיור, איזה סוג של גיור, מה היה? צריך לפעמים להיות חזק, כביכול להיות אכזרי, אבל אין. כדי להציל, שלא יהיה התבוללות, אנשים יודעים שאם הבן שלהם ייקח בחורה שתתגייר, גם אם זה גר צדק, לא יודעים, אנחנו לא יודעים איזה גר זה. הוא לא ייכנס לקהילה, הוא לא ייכנס לבית הספר, אין לו מה לעשות בקהילה. ככה זה. נלחם. ויש לו חברים, גויים, חברים יהודים, שהילדים שלהם נטמעו בין הגויים.
זה מגייר בצורה כזאת, זה מגייר בצורה אחרת. אין, חוק ולא יעבור. לא ידרוך בבית הספר, לא ידרוך בקהילה. זה צריך להיות עם עוצמות. צריך להיות גור אריה, אז כנמר, כנשר. הכוח שלו והאמונה שלו בתורה זה הדבר מפליא. וברוך השם זכה בכל מקום ומקום, כמו שאמרתי לכם. כל מקום שביקשו ממנו, בשביל ישיבות, בשביל כוללים, בשביל אברכים, בשביל עניים, בשביל מוסדות, אחד המרבה ואחד הממעיט. אבל היה לו אהבה לתורה. אין הרבה אנשים בעולם שיש להם מיליארדים ומכבדים את התורה כמו שהוא היה מכבד. איזה כבוד היה נותן לרבנים הראשיים לישראל. היה נכנע בפניהם. נכנע לגמרי. רבנים חשובים. היה מרגיש את עצמו שהוא העבד שלהם. זה דבר עצום לכבד תלמידי חכמים. מי שמכבד תלמידי חכמים הוא בעל דרגה עצומה. ולא רק זה, ענייני הצדקות שלו, שהיו דברים מופלאים, הרבה דברים שאנשים לא ידעו. זה לא רק מוסדות של תורה, מוסדות של חסד, בתי חולים, מושב זקנים, ענייני כשרות, מכל עבר, מכל פינה, באהבה, בשמחה. היה יום אחד, הוא היה פה בארץ, ואני קיבלתי צלצול. אני לא זוכר אם הוא דיבר איתי או המזכירה דיברה איתי, אני לא זוכר. והוא רוצה שאני אבוא להיפגש איתו בקינג דיוויד, במלון. אז אני כמובן הסכמתי. באתי למלון, ואני לא ידעתי מה הוא צריך ממני, מה הוא יכול לרצות ממני. וזה היה אחרי איזו תקופה שהוא רצה שגם כן אני אהיה שם בברזיל איזה רב. הוא באמת ניסה לשכנע. הוא אמר לי, אני רוצה לחזק את הקהילה, אני רוצה להרים את הקהילה. זה הייתה המטרה שלו. אני מכיר אנשים שיש להם כסף, יש להם בתי כנסת, לא רוצים שיעבור רב. למה? הרב אני צריך לשמוע בקולו. מה שאני אשמע בקולו, אני אשמע לעצמי. יש מקומות. היה איזה מקום, בניתי בית כנסת, הבאתי להם $400,000. והיה בחוזה שהם צריכים להביא רב לקהילה. אחרי שנגמר חנוכת הבית וכל מה שצריך, אני אומר לגבאים, טוב, עכשיו צריך להביא את הרב. אז הגבאי הראשי אומר, מעכשיו אני הרב. הוא הרב. ועד היום בבית כנסת הזה שם אין רב. אנשים מביאים רב, יודעים שצריכים לשמוע בקולו. הם יעשו מה שהוא יאמר. אז כשהגעתי למלון, קיבל אותי בסבר פנים יפות, ותראו מה שהוא אמר לי. אמר לי, תראה, פונים אליי הרבה אנשים. ואני לפעמים לא מכיר את כולם, לא יודע את כולם. לא יודע כמה צריך לתת לכל אחד ואחד. אני צריך מישהו להתייעץ איתו. אני רוצה להתייעץ איתך. ואז הוא אומר לי משהו. הוא אומר לי, יכול להיות שיש מקומות שצריך לתת להם פחות ממה שאני רגיל לתת. אבל גם אם יש מקומות שצריך לתת יותר, אז ניתן יותר. אם צריך לתת יותר, אז ניתן יותר. אתם שומעים? אני הייתי בהלם. הוא אומר, תעזור לי איך אני ידע אם צריך להוסיף או אם צריך להוריד, אבל שניתן מה שצריך לתת. אתם שומעים מה זה? דבר עצום. יום אחד הוא בא ואמר לי, יש לי עצה. אני אתן לך איזה סכום גדול,
ואתה תחלק כמו שאתה רוצה. מה שאתה רוצה, כמה שאתה רוצה לכל אחד. אני לא הסכמתי, מכמה סיבות. אבל סיבה אחת, שרציתי שהקשר שלו עם אלה שיש להם קשר, עם הרבנים, ימשיך. שיהיה לו את הקשר עם הרב הזה, ועם הרב הזה, ועם הרב הזה, ועם התלמיד חכם הזה, ועם הישיבה הזאת. זה עצום, הרבה אנשים מחוץ לארץ. ממה הם התחזקו? מהקשר שלהם עם הרבנים. יש אחד שנקשר למקובל הזה, ויש אחד שנקשר לתלמיד חכם הזה, ויש אחד שנקשר, כל אחד נקשר למישהו אחר. יש אשכנזי שנקשר לספרדי, ויש ספרדי שנקשר לאשכנזי. יש אחד מקובל שהוא נקשר לאחד לא מקובל, כל אחד למשהו אחר. וגם, אמרתי, ברגע שאדם יודע שיש לו איזה תקציב, נגיד $1,000,000 לחלק, אז הוא יודע, נתתי $1,000,000. אבל כשהוא שומע, גם זה צריך, וגם זה צריך, וגם זה צריך, וגם זה צריך, זה יכול לעבור את $1,000,000, זה יכול לעבור את $1,000,000. אבל ברגע שיש תקציב, נותנים את התקציב וגמר, אני צריך להסתדר עם התקציב, אז לכן אני לא נמנעתי. והייתה עוד סיבה, זו סיבה פרטית, שידעתי שאם אני אהיה אחראי, אני לא יהיה לי לא יום ולא לילה. למה? זה ילחץ וזה ילחץ וזה ילחץ, ואני, אנה אני בא. אז על כל פנים, אבל זה מראה את האהבה שלו. אנשים באים לבית הכנסת, איזה כבוד היה נותן להם, לתלמידי חכמים. איך הם מקבל כל אחד ואחד בסביב פנים יפות. לא היה לו זמן לקבל את כולם במשרד שלו, אבל הוא היה ממנה את האנשים שיטפלו בהם. היה פעם אחת, כיוון שאנחנו מדברים בכבודו, היה פעם אחת, הייתה איזו אישה עגונה כאן בישראל, שבעלה לא רצה לתת לה גט. כמה? אמר, עד שלא יצמחו לו שערות לבנות על כף היד, הוא לא נותן לה גט. בסוף בא איזה מתווך אחד, הצליח להסכים שייתן גט, אבל בתנאי שישלמו לו סכום גדול, $10,000. והמשפחה הזאת, מאיפה יהיה להם? אז אני הייתי קשור קצת למעשה, אז הלכתי בזמנו לרבנו עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, ואמרתי, יש את המקרה הזה, והבעל, עד שהסכים אחרי שנתיים ואחרי, הסכים לתת, אבל הוא רוצה דמי כופר. מה לעשות? אז רבנו, זכר צדיק לברכה, אומר לי, אתה שמעת פעם על מצוות פדיון שבויים? אני לא שמע על פדיון. אז מה? זה פדיון שבויים. אם צריך לשלם, כמה שצריך לשלם, משלמים. זה פדיון שבויים. ואז הוא אמר לי, הפתיע אותי, ואמר, תראה, גם אם אני אוכל לדבר עם מישהו שיוכל לעזור, אני גם מוכן להשתתף במצווה הזאת. מעצמו. טוב, אני הלכתי, הסברתי את זה למשפחה, והנה בדיוק הגיע יוסף ספרא, המנוח, זכרונו לברכה, הגיע לארץ. ואז הייתי בקשר עם רבנו עובדיה יוסף זכר צדיק לברכה, ואמרתי לו, אולי לגבי המשפחה הזאת, אולי אפשר לעשות. הוא אומר, ודאי. אני יש לי פגישה איתו במלון. אמר לי איזה יום זה היה, אני לא זוכר. תבוא אליי, לשם, תזכיר לי. אני חושב שהוא אמר לי בשעה 12, 12:30, תבוא תזכיר לי את העניין. אני הלכתי שם, בא הרב, תמיד היה, אתם יודעים, היה תמיד נותן לכל אחד את התשומת לב שלו, ואז אמרתי לרב, באתי רק כדי להזכיר לרב מה שהרב ביקש ממני. בסדר גמור. תפס את אדון יוסף, היה איזה משהו שם, במלון, אני הלכתי, אמר לו, תראה, יש איזו אישה עגונה. הוא אומר, כמה צריך? הוא אומר, $50,000. זה היה לפני אולי 20 שנה, 30 שנה, זה $50,000, זה כמו היום הרבה כסף. הוא אומר, מחר זה יהיה בחשבון.
על המקום. מחר זה יהיה בחשבון. זה לא... זה דבר פלא פלאות. אנחנו לפעמים דופקים לנו בדלת, ועוד אחד ועוד אחד. כל יום אצלם באים לבית הכנסת, מנסים לדבר, ומבקשים, ועוד בקשה, ועוד בקשה, ועוד הכנסת כלה, ועוד חתן, ועוד יתום, ועוד יתומה, ועוד אלמנה, ועוד... אין לדבר סוף. ובכל זאת מקבלים כל אחד ואחד, מנסים לעזור לכל אחד ואחד. זה דבר עצום. כמו ששמעתי עכשיו, ואני מכיר, ברוך השם הוא זכה, שיש לו בנים, יש לו בנים ובת, שברוך השם, כל הורים יכירום כי אם זרע ברך השם. זה אנשים שמחוברים לתורה, מחוברים לדת, מחוברים לתלמידי חכמים, מחוברים לשבת, מחוברים לתפילין. שם יש כבוד. יש כבוד לדת. במשפחה הזאת יש כבוד לדת. יש להם כבוד ליהדות. יש להם כבוד לתלמידי חכמים. על 3 דברים העולם עומד. על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. על התורה, כמה היה תומך תורה? היה תומך תורה. פעם הוא בנה איזה בית כנסת בפסגת זאב, 2 בתי כנסת. אז אחד בא, אמר לו, אבל זה בית כנסת אשכנזי. אמר לו, מה, יש תפרה, מה ההבדל? אשכנזי, ספרדי, כולם מתפעלים לאותו אלוקים. מה זה משנה? היה בתי כנסת, היה עוזר לאברכים, למוסדות, לכוללים, לישיבות. ולפעמים הוא בעצמו היה מטרים. היה פעם אחת, הרב אליהו בשאול, שהוא בנה את הישיבה אור ציון, אז הוא נתן לו, אז בשביל הבניין $1,000,000. וכמה זמן זה לקח? אמר לי, זה שטיפל בתרומה הזאת, לקח 60 שניות. חבר שלו אמר לו, תראה, זה הבן של הרב בן ציון אבא שאול, על המקום אמר, בסדר. אחר כך, כשהוא בא לברזיל, הרב אליהו אבא שאול, שיחיה, שאל אותנו, מה קורה? הוא אומר, אבל חסר לי עוד כסף. הוא אומר, אז מה הבעיה? יש פה אנשים, נדבר איתם. טוב. הוא בעצמו. אתה, אדון פיצ'וטו, כמה אתה נותן? אתה כמה אתה נותן? אתה נותן 200, אתה נותן 100, אתה נותן 50, הוא בעצמו. הוא בעצמו לא התבייש. היו דינרים שהוא בעצמו היה אומר, מה שתאספו, אני נותן כנגד. היה פעם איזה מקום, מפעל גדול, שעשו דינר גדול, אמר, אני נותן $500,000, אם אתם עכשיו אוספים $500,000. וכן על זה הדרך, כדי לזכות את האחרים גם כן. זה גדול המעשה יותר מן העושה, גם עושה וגם מעשה. ייתן ויתנו אחרים. אז כמו שאמרתי, היה על התורה, היה מחזיק תורה, ישיבות, כוללים, אברכים. על העבודה, זה התפילה, בתי כנסת. היה מחזיק בתי כנסיות, בונה בתי כנסיות. ועל גמילות חסדים. כמה חסדים היה עושה, כמה היה עוזר. מלבד הבתי חולים, אבל גם לאנשים פרטיים, ואנשים שיש להם מפעלי חסד. ודאי שיש לו זכות עצומה שזכה, שהילדים שלו, ברוך השם, כמו שאמרתי, יש לו כמה ילדים, ברוך השם, יודעים לכבד את התורה, לכבד את המצוות, לכבד את התלמידי החכמים, לכבד את הצדקות. באים לבית הכנסת, מחוברים לתורה, זה דבר גדול מאוד. אנשים שיש להם, ברוך השם, מה שרוצים יכולים לעשות בכספם, ובכל זאת מצליחים לחנך את הילדים שיהיו קשורים לבית הכנסת, שיהיו קשורים לתורה. זה לא דבר של מה בכך. זה לא דבר של מה בכך. אנשים עם הכסף שלהם מעבר אותם. והוא זכה, ברוך השם, שיש לו, ברוך השם, ילדים אהובים, ברורים, אוהבים את המצוות, אוהבים את הצדקות, אוהבים את התורה. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יברך את כל המשפחה, ובעזרת השם,
שכמו שהזכיר הרב, אז גדולים במיתתם יותר מבחייהם. הרבה פעמים, אדרבה, הילדים, הם יכולים, הוא עד עכשיו היה יחיד. עכשיו מהיחיד הזה יש הרבה, יש את כל המשפחה, יש את האישה הרעיה ויש את הילדים, את הבנים ואת הבת. אז יש כבר את הצאצאים, אז זה כבר עץ גדול, מלא פירות, עושה פרי למינו. בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יברך את המשפחה וגם כן יברך את הרב הגדול כאן, שהוא הרב הגאון, הוא הרב הגאון, שהוא באמת מחזיק פה, דואג לאברכים מכל הלב, ועשה את היום הזה שיהיה לעילוי נשמת המנוח יוסף בן אסתר, רוח השם תנחמו בגן עדן, שבעזרת השם יזכה אותנו לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.